שלום לכולם, מה שלומכם? ברוכים הבאים שוב לפודקאסט רק בשמחות, הפודקאסט שיעשה לכם אירוע מושלם. אני אלעד בן זקן, והיום אנחנו הולכים לדבר על משהו מאוד מאוד חשוב, ככה שאני מרגיש שממש בוער בי לדבר על זה, כי אני נותן הרבה מאוד הנחיות לפני האירועים שאני עושה, ואני כותב הודעת וואטסאפ עם כל הפרטים לפני האירוע. כתוב אצלי באתר, גם בטופס הזמנה, את כל ההנחיות. אני משתדל להגיד גם בשיחת היכרות, שיחת מחירה, שיחת פתיחה, איך שתקראו לזה, את ההנחיות פחות או יותר ככה לפי מה ששואלים אותי, אבל בסופו של דבר הדברים מאוד מאוד ברורים. אבל ביום האירוע יש המון הפתעות. המון הפתעות, אבל לא שלי, אלא של האחראים על האירוע, אם זה הלקוחות, אם זה ההורים, מי שמזמין את האירוע או קובע את המיקום, הרבה פעמים לא מודע לאיך האירוע צריך להתנהל, ועושים מלא טעויות, פשוט מלא טעויות שהן סתמיות ואפשר למנוע אותן לגמרי, אבל לפני הכל אנחנו צריכים להתחיל כמו שצריך, פתיח, ואז אנחנו מתחילים עם כל הדוגמאות, עם כל ההסברים. אני חייב לומר, זה ממש בוער בי, אז כדאי מאוד להקשיב. הנה, מתחילים. טוב, אז הבטחתי לתת דוגמה, אז הנה אני אתן דוגמה. אם אני אומר לדוגמה שיש הפעלת מים, הפעלה שהילדים נרטבים בה לגמרי, ואני אומר שההפעלה חייבת להיות על דשא שהוא ישר והוא בלי קוצים. למה בלי קוצים? כי הילדים יחפים על המשטחים. עכשיו אני מציין את הדבר הזה כי בסופו של דבר ילדים שהם יחפים פלוס דורכים על קוצים, זה כואב. זה כואב, אף אחד לא היה רוצה לחוות את החוויה הזאת, זה פשוט כואב ולא נעים, ואז הילדים לא נהנים מההפעלה. עכשיו השקעתם לא מעט כסף וזמן ומחשבה על כל הדבר הזה, ובסוף נופלים על הדברים הקטנים האלה, על הקוצים שנמצאים על הדשא. הרי יש כל כך הרבה פארקים, כל כך הרבה מקומות, אבל אז אומרים רגע. אני ככה נותן חישובים של לקוחות על דברים שיצא לי לחוות שהם חושבים עליהם. אז נניח יש מחשבה, הגינה הזאת קרובה לי לבית, אני לא רוצה לנסוע הרבה, אני לא רוצה שההורים ייסעו הרבה, יש קר דשא מסוימת, ראיתי דשא, יש דשא, אז זה בסדר, המפעיל ביקש דשא, יש דשא, המפעיל ביקש מקום פתוח, יש מקום פתוח. יופי, סימן טבעיים. זה נראה טוב, זה מאושר על ידי עירייה, זה בטוח יהיה טוב. אז זהו שלא. אצלי בטופס הזמנה כתוב גם אני מציין את זה, שכל מפגע בטיחותי או דברים כאלה שאני לא רואה כי אני מגיע פתאום, זה על אחריות המזמין, על אחריות הלקוח. עכשיו לא סתם. אני נמצא בהמון פארקים, המון מקומות סגורים, המון מקומות פתוחים, אבל אני לא יכול להיות קוסם מבחינת לנחש איך המקום נראה לפני האירוע. אני יכול לדעת איך הוא יראה אחרי האירוע מבחינת הדברים שאני עושה, אבל אני לא יכול לנחש איך זה ייראה לפני. אז מבחינת אם יש קוצים על הדשא, אם יש אבנים, סלעים, ענפים, מלא צמחייה, לא יודע, כל מיני דברים כאלה, זה במקום פתוח, כן? אם אנחנו עושים את זה בגינה, או במקום סגור, אם יש מלא חלונות, אם מואר בטירוף, אם מרעיש, כאילו יש רעש מבחוץ, אם אין דרך להביא את הדברים, אם יש מלא מדרגות עד למטה, או מלא מדרגות עד למעלה שדורשים להביא את הציוד, אפילו ברמת אם אין חנייה ליד המקום של האירוע, וחושבים שאני צריך לסחוב מלא ציוד, הלוך חזור, ככה, והכל יהיה סבבה. לא, זה לא נכון, חברים, זה לא עובד ככה.
אז אם אתם משקיעים הרבה מאוד בהכנת האירוע, כמו שאנחנו מדברים בכל הפרקים האחרונים, אז צריך גם לדאוג למיקום. עכשיו לא להגיד, הייתי שם פעם באיזה פיקניק ביום העצמאות, יאללה, זה יהיה טוב, יהיה טוב הישראלי הזה. לא, חברים, לא, אל תעשו את זה לעצמכם. אני מפציר ומבקש, תעשו טובה לעצמכם, ואל תגרמו לכעס של הילדים מיותר, בכי מיותר של הילדים. אתם מזמינים פעילות, אתם רוצים שהילדים יהנו בפעילות מההתחלה ועד הסוף, ולא לתת לכל מיני דברים קטנים להפיל אתכם, להסתמך אחרי זה על זה אני צוחק כי זה מוזר להגיד את זה, אבל להסתמך על זה שהמפעיל יציל את המצב, לא כדאי. אז זה ככה דבר ראשון מהבחינה הזאת של איך להקשיב למה שהמפעיל אומר. המפעיל הוא בעל הניסיון, אבל הוא לא רוצה את ההפתעות במהלך האירוע, וגם אתם לא רוצים את ההפתעות במהלך האירוע. אז כדי שזה לא יקרה, בבקשה, תבדקו את המיקום, תדברו עם המפעיל על בדיוק מה צריך להיות. אל תחשבו שאתם חופרים, אל תחשבו שאתם מציקים, אל תחשבו שיהיה בסדר. לא יהיה בסדר אם לא נגרום לזה להיות בסדר. ובאותו הרגע זה פחות טוב. סתם עוד דוגמה שאני אתן, נגיד בהפעלת צבע שאני עושה, הפעלת הטרש, הפעלה מעולה וכיפית, אבל אני רואה כל מיני ילדים שפתאום מגיעים יפים. זה הפעלה שמתמלאים בה בצבע. זאת בעיה. עכשיו, או שהמסר לא עבר ברור על ידי, ויכול להיות, למרות שזה כתוב גם בהזמנה, וגם בשיחה שאני עושה, וגם בטופס. שוב, הכל כתוב וברור ומובן שהם ילדים מתמלאים בכל כך הרבה צבע, כנראה שבגדים של מותגים זה לא הדבר שכדאי להביא, ויש כאלה שפשוט עושים את זה, וחבל. עכשיו, האורח לא יודע למה לצפות. מי שהזמין את האירוע, הוא יודע למה לצפות. יחסית, כי הוא הזמין את האירוע והוא דיבר עם המפעיל. אז גם אל תעשו עוגמת נפש למוזמנים שלכם מהבחינה הזאת. כל מה שהאורח צריך לדעת לפני, תנו לו לדעת לפני. ושוב, אם צריך לשאול את המפעיל, או את מי שאחראי על הפעילות, גם אם אתם יודעים, זה לא הפעלה, אם זה, סתם לדוגמה, הולכים לג'ימבורי והמתקנים לא מתאימים לגיל של הילדים, תשאלו לאיזה גיל מתאים הג'ימבורי, או הסדנה, או הפעילות, או כל דבר שאתם רוכשים, משלמים עליו בעצם כסף, תוודאו לפני את המוצר. אל תהיו מופתעים ביום האירוע. זה ככה משהו שאני פוגש כל כך הרבה בכל מיני צורות, וחבל, חבל לא למפעיל, כי המפעיל בסופו של דבר בא לעשות את זה, הוא יקבל את הכסף שלו. אתם רוצים חוויה מושלמת, אתם רוצים אירוע מושלם, אז בלי הפתעות מהסוג הזה. מה כן? עד עכשיו נגעתי במה לא, אני חושב שהגיע הזמן לגעת במה כן. אחד, לבדוק, לנסוע למקום, להקדיש לזה 10 דקות, רבע שעה נסיעה, חצי שעה נסיעה, ללכת לבדוק את המקום של האירוע פיזית. גם אם דיברתם עם המפעיל בטלפון, או עם המקום שאתם מזכירים בטלפון, לכו לראות את המקום. זה שווה את הזמן השקעה ואת הכסף. תצלמו למפעיל, או למקום שאתם עושים בו, תצלמו את השטח. גם במקום סגור וגם במקום פתוח, שתוכלו באמת לקבל חוות דעת של מישהו שמנוסה בעניין. נכון? לא יודע, מגיע אליי שרברב כי יש לי תקלה בשירותים, אני אתאר לו את הבעיה, אבל צריך לראות פיזית את הבעיה. לכל אחד יש בעיה שונה. אז מהבחינה הזאת, תצלמו. יש לכל אחד טלפון עליו. תצלמו את הדבר ותשלחו. ואז תקבלו חוות דעת מקצועית. מה עוד אפשר לעשות? ממש לשאול שאלות על הילדים, על הגיל של הילדים, על הדרישות לפעילות, על
הבגדים לפעילות, על זמן האוכל של הפעילות. האם, לא יודע, אם אני הולך לעשות פעילות בלונה פארק או בבריכה, האוכל הוא לפני, הילדים, תמיד יש את החשש הזה, הילדים יקיעו או דברים כאלה, אז אולי כדאי לעשות את זה הפוך. אם הילדים מגיעים ישר אחרי הלימודים לפעילות, סתם נגיד אם עושים פעילות בשישי בצהריים, אז אולי כדאי שהם יאכלו לפני, כי הם ממש ממש רוצים לאכול, ולא, ממתקים זה לא אוכל. פיצות זה כבר יותר מתקרב, אבל אל תשאירו את הילדים בפעילות של שעה וחצי כשהם רעבים, או אל תבואו למפעיל באמצע ותעצרו את הפעילות ותגידו, וואי, ילדים רעבים. זה קורה, זה דברים שקורים אצלי, ולא כדאי, פשוט לא כדאי לתכנן את הדברים מראש, צעד צעד, עם המפעיל. גם אם אתם סומכים על המפעיל, אני אומר את זה בתור מפעיל, כן? גם אם אתם סומכים עליי ב100%, זה לא מפריע לי שאתם שואלים שאלות כדי לדעת מה צריך לעשות. הרי בסופו של דבר הזמנתם מוצר ואתם רוצים שהוא יגיע בלי פגמים. וכדי שזה יקרה, תוודאו את הדברים עד הסוף. אני רוצה לספר לכם ככה, לדוגמה, יש אירוע שעתיד להיות אצלי, ואירוע עם הצבעי גואש. ויש ילדה שאמורה להשתתף באירוע, שהיא אפילו לא מהאירוע, שיש לה אלרגיות כאלה ואחרות שיכולות לסכן אותה. אבל היא כן רוצה להשתתף באירוע, אבל האמא ממש מתקשרת לוודא, התקשרה אליי לוודא האם הצבע יכול להזיק לה, לא כי הצבע מזיק, כן? זה צבע גואש של חברה מוכרת. אז האם הצבע יכול להזיק? היא שאלה אותי. האם האבקת צבע יכולה להזיק? האם השטח שבו נעשה האירוע יכול להזיק? עכשיו אני אמרתי לה בכנות, תראי, אני לא רופא, אבל כדאי לבדוק את הדברים האלה עם החברה. נתתי לה את הטלפון של נציג מהחברה, היא בדקה את הדברים האלה, ממש עשתה את הבדיקות הקטנות החשובות מאוד האלה לטובת הילדה שלה. עכשיו שוב, היא לא האמא באירוע, היא לא האמא שחוגגת, היא אמא הילדה שלה משתתפת באירוע, אבל הדברים האלה הם כל כך חשובים מבחינת ההנחיות, ככה שלא יהיו לה הפתעות אחרי זה. אז גם אתם, כל דבר קטן שעולה לכם בראש, לא להלחיץ, לא להילחץ, או לא לפחד מזה, אבל כן לתת מקום לשאלות האלה, כן להפיג פחדים ולחצים ודברים כאלה שיכולים לצוץ פתאום משום מקום ברגע האמת. דבר נוסף, שאני תמיד מבקש אישור מהעירייה כשנגיד אני עושה בחוץ. אבל אני אתן דוגמה קודם על הבפנים, נכון? נגיד אתם עושים אירוע בפנים בחדר דיירים, או בבית, או בחצר, תמיד צריך לזכור שיש שכנים מסביב, שזה מקום או ציבורי או בבית שלכם שיש שכנים מסביב גם, אלא אם אתם עושים את זה ביער נידח שאתם גרים בו, כנראה שלא, אז לכתוב פתק לשכנים, היום הולכת להתקיים מסיבה, יהיה קצת רעש, יהיה מוזיקה, תהיה מוזיקה, סליחה, וקחו את זה בחשבון, מה שנקרא, סליחה על ההפרעה, זה מנומס וכיף ויפה. זה דוגמה לבפנים, משהו שאני מאוד ממליץ לעשות. לגבי הבחוץ, אני תמיד מבקש לקבל אישור ממוקד העירייה על קיום פעילות בפארק ציבורי. למה? כי זה מקום ציבורי. זה לא מקום שהוא שלנו, אנחנו כן משתמשים בו, כי אנחנו רוצים ליהנות בתוך המקום. אבל תמיד, המלצה שלי היא לקבל אישור מהמוקד העירייה על קיום פעילות בפארק ציבורי. עכשיו, יש מקומות, יש עיריות, שמחייבות את הדבר הזה, ממש עם תפסים, לשלוח במייל, הם מחזירים לך, הם מאשרים, הם דברים כאלה, זה על ידי גורמים מוסמכים, וככה מהבחינה הזאת קיבלתם אישור והכל טוב. אבל יש כאלה, אני שוב צוחק כי זה חשוב, יש כאלה שמקטינים ראש, ולא מקבלים אישור, או לא מבקשים אישור. עכשיו שוב, אם אני כמפעיל אמרתי לכם שזה משהו שצריך או מומלץ לעשות אותו, חברים, תעשו אותו.
תקבלו אישור ממוקד העירייה. למה? כי אם פתאום קבעתם אירוע בחודש יוני לדוגמה, והתקשרתם להזמין את האירוע בחודש פברואר, כן, אני זורק ככה כמעט 4 חודשים לפני, הזמנתם את האירוע, ופתאום העירייה מחליטה שביום שאתם עושים את האירוע, היא עושה שיפוצים במקום, או שהיא עושה מופע. זה קרה לי, שסגרו מקום מסוים כי עושים מופע לילדים בחופש או דברים כאלה. אולי זאת לא דוגמה טובה ליוני, אבל נגיד סתם ליולי או לאוגוסט כאלה, או לחגים, יש הרבה זמנים נוספים. או שבמקרה יש עוד אירועים מסביב שקורים, שהם ימי הולדת או דברים כאלה, ואז לא מאפשרים לעשות באותו מקום. תמיד לבקש אישור. זה מקום ציבורי. אולי לא מאשרים לעשות שם כי זה מתחת לבניינים או במקומות עם מגורים, או שהתלוננו בעבר, או שאין, לא יודע, אין רישיון או אישור לעשות שם, כל מיני סיבות כאלה, הכל יכול לקרות. אל תופתעו ביום האירוע. להרים טלפון למוקד העירייה, לקבל אישור על קיום פעילות בפארק ציבורי. זה באמת 2 דקות של שיחה או 5 דקות של טיפול, כולל איזה מייל או טופס שצריך למלא באתר, והעניין הזה סגור לכם. אז יש פה כמה דברים שדיברתי עליהם, שזה בוער בי כי אני שומע הרבה דברים מלקוחות, בסוף הכל מסתדר, ברור שהכל מסתדר בסוף, אבל פשוט אל תגיעו למקומות האלה, תנו לעצמכם לעשות שמח, שהאירוע יהיה מושלם, שהאירוע יהיה כיף, ולא להתעסק בדברים קטנים שהם לא חשובים, או לחכות לרגע האחרון, או לדחות לרגע האחרון, כי בסופו של דבר אתם רוצים אירוע מושלם, וזה הכל. אז קודם כל, אם אהבתם את הפרק, או שיש לכם שאלות, או טענות, או מענות, או כל מיני דברים כאלה, אתם מוזמנים לכתוב לי, גם למייל שלי, patchyevents@gmail.com, גם בפייסבוק של פאצ'י, גם באתר, גם בכל דבר כזה. אני כאן בשבילכם, אני הייתי אלעד, בן זקן, שנתראה רק בשמחות.